שלוש עוונות. שלושה עוונות. שבעוונותינו, בגללם, גלינו מארצנו. עבודה זרה, שפיכות דמים וגילוי עריות. מה התיקונים שלהם? עבודה זרה, מתקנים על ידי שיבת ציון. איך שיבת ציון קשורה לעבודה זרה? מי שדר בארץ מחוץ לארץ, ארץ שאין לה אלוהה, זה דומה למי שאין לו אלוהה. אז על ידי זה שעולים לארץ, על ידי זה שקיבוץ גלויות מתרחש, בעצם עם ישראל מתקבץ, הוא בעצם כופר בעבודה זרה. כי מי שמבין שקדוש ברוך הוא מנהל את המקום, מהמקום הזה, מקום ארץ אשר עיני אלוקיך הבא מראשית השנה עד אחרית השנה, אז הוא מבין שהוא מגיע למקום של שלטון יחיד. יחיד זה יחיד ומיוחד. יחיד ואחד ויחיד. אז זה, כך מתקנים את עבודה זרה, קיבוץ גלויות. איך מתקנים גילוי עריות? לכאורה על ידי כיבוש הארץ. הרי הארץ הזאת היא רעיה לנו. אז צריך להבין שחבלי ארץ שהם כבושים על ידי זרים, אז הם... הם גילו עריות, אשת איש, ארץ ישראל היא אישה שלנו, היא אשת איש. ברגע שהם כובשים, ברגע שהם נמצאים, ברגע שהם שולטים על עזה, על שכם, לא משנה, על מקומות שלנו, אז זה כפשוט, גילו עריות. וחיילינו שמשחררים עוד סנטימטר ועוד מטר, ועוד כל שכן עוד קילומטר, כן, הם בעצם משחררים אישה ראויה לנו, את ארצנו, מחזירים אותה, משיבים אותה משביה. אנחנו התפללנו לשלום השבויים, צריך לזכור ששבויים זה לא רק אחינו בני ישראל, זה גם הארץ, ארצנו, הנחלתנו, היא גם שבויה. אז משחררים אותה משבי, פודים אותה משבי. הם הבנים שמחה, אומר שזה שיש שבויים יהודים, זה בגלל שהארץ שבויה. בעזרת השם נשחרר את האימא, גם הילדים משתחררו. אז אנחנו בתהליך מתקדם, אני מקווה שבתהליך מתקדם, גם של תיקון של עבודה זרה, גם תיקון של גילוי עריות ושפיכות דמים, ושפיכות דמים האלה נתקן אותם על ידי דם טהור שיובא ויעלה במקום טהור, במקום נצר, במקום שהוא מכוון ביותר, מקומו של מזבח, מכוון ביותר, כלשון חכמינו, כלשון רמב״ם, מקומו של מזבח מכוון ביותר. אנחנו כאן עומדים מול התיקון הגדול של תיקון של שפיכות דמים, דמים נקיים שלא עלינו, בעוונותינו נשפכו, ואנחנו כרגע בתהליך, אולי קצת פחות מתקדם, אבל בתהליך הנראה לעין של תיקון של הדבר הזה. בעזרת השם, כפי שבעמותינו גלינו מארצנו והתרחקנו מעל אדמתנו ובעצם התרחקנו מגאולתנו, אנחנו שווים ומתקנים את על ידי קיבוץ גלויות וכיבוש הארץ ושבניין המקדש אנחנו שווים ומתקנים את עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים, בעזרת השם מתקרבים אל הגאולה בימינו לעינינו. אמן.